הלב, כתבה ריקי זקן. בתוך גופי יש לב קטן, פועם. לב קטן, מופלא, גורם לי להרגיש נפלא. ולליבי תפקיד חשוב, ומזרים דם אל כל חלקי הגוף. הרפיה והתכווצות, התכווצות והרפיה, כך נוצרת פעימה. ללב יש שני צדדים, צד שמאלי וצד ימני, בהם חדרים סודיים. קטן ליבי, גודלו כגודל אגרופי, והוא האיבר החשוב ביותר בגופי. לב קטן ונפלא גורם לי להרגיש נפלא.